עוד פרויקט מבית טריו דיזיין, פרויקט מהמם, פנטהאוס במרכז הארץ, דופלקס, 2 מרפסות. כאן למעשה יש לנו את המערכת זכוכית נאספת אקורדיון כמו שכולנו מכירים, מערכת מינימליסטית, פסים דקים, איכותית ביותר, מיוצרת אצלנו במפעל בראשון לציון, תוצרת כחול לבן, פרגולה רפרפות ביו-אקלימית שגם יודעת להתכוונן וגם יודעת להתווסף. יכולה לתת לו מענה בזמן הבישול, במנגל או במטבח חוץ, שהרוחות יצאו החוצה, וגם כשהוא רוצה לקבל קצת קרן אור או שמש, הוא יוכל לעשות את זה. שעונה כמעט לכל הצרכים של הלקוח, בכדי להפוך את המרפסת כזו להרבה יותר פונקציונלית. תראו איזה גודל מרפסת, וזה פשוט הפכנו את המקום הזה לסלון גדול, נעים ויוקרתי. אז הנה, הגענו למרפסת השנייה. שימו לב, גם כאן המשכנו את אותו קו ממרפסת הראשונה למטה. למעשה, התקנו את אותו פרגולה חשמלית ביו-אקלימית רפרפות עם זכוכיות נאספות.